מצטרף לנו הישר מיוסטון שבטקסס, אני צודק. כן, כן. איתן רוזנטל, בן 8, שכתב מכתב לנשיא ביידן, בתשע, סליחה. אוי ואבוי, בתשע לנשיא ביידן, ואפילו קיבל מענה מהנשיא. ואיתו גם חגית אמו, בוקר טוב לכם, או לילה טוב, אני לא יודע מה השעה אצלכם שם. שתיים. או, זה כאילו, טוב, שתיים. טוב, חופש גדול עכשיו. איתן, בוא תספר לנו על המכתב, מה כתבת? איתן, מה כתב? במכתב אני רשמתי אם ביידן יכול לעזור לישראל ואם הוא יכול להחזיר את כל החטופים בחזרה לישראל של חמאס כך. ומה הוא... ולא חשבת שתקבל תשובה או לא ממש? לא חשבתי. לא, אה? ואז מה קיבלת בתשובה? ספר להפתעה, קודם כל שגילית שיש בכלל תשובה. אני הולך לבית ספר, אני הולך לכיתה, כן. והמורה שלי מביאה לי, כן. מביאה לי את המכתב מהבית הלבן, ואני ממש שמחה. מה כתוב במכתב? אוי, בוא נקרא ביחד. לא? נכון? עם ישראל עבר רגע של טרור, יותר מ-1,300 אזרחים, בהם אמריקאים, נרצחו על ידי חמאס. הדיווחים על הזוועות נצרבים בנפשנו. אני לא אשתוק. ארצות הברית עומדת לצד ישראל, נעשה הכל כדי לדאוג שהיא תוכל להגן על עצמה. וואו, ממש. מי המאמין שנשיא ארצות הברית יענה תשובה, יכתוב מכתב לך? גם אני הייתי בטוח שזה לא יקרה, אבל הנה זה קרה. מה אמא אומרת? היא גם מופתעה? אמא? סליחה? את גם מופתעת. מאוד. הוא רשם את המכתב הזה במטלה שהייתה להם בבית הספר שנת הלימודים הקודמת. ושאת האמת שכחנו מזה. ויום שני התחילה שנת הלימודים הנוכחית, וכשהוא חזר לבית הספר, המורה של שנה שעברה, היא חיפשה אותו, ורצה אליו בהתרגשות עם המעטפה הסגורה מהבית הלבן, ואמרה לו, איתן, הבית הלבן ענה למכתב שלך, והם כתבו לך בחזרה. והיא ביקשה ממנו לפתוח את המכתב, הוא פתח את המכתב, והיא ביקשה ממנו להקריא את המכתב לכל הכיתה, וכשאספתי אותו, ראיתי אותו רץ אליי עם העטפה, לא שיערתי אפילו שזה מכתב תשובה מהבית הלבן. וואו. וכן, והוא מאוד התרגש, וכולנו התרגשנו, ו... זה? מדהים. באמת מרגש, זה מקסים, מקסים שהיה ככה חשוב לבית הלבן לשלוח תשובה. זה באמת יפה, אולי תכתוב... כן, לא מובן מאליו. אולי תכתוב לו עוד מכתב, בוא נראה, אולי תתחיל את התכתבויות איתו, נראה. אולי תעזור, אתה יודע. מה שלמה? כן. איך תדע, אתה יכול לעשות יותר טוב מ... הרבה אחרים. אנחנו לא מצליחים לתקשר אותו תמיד, ואתה עכשיו יש לך כבר קו ישיר אליו, וזה דבר נפלא. מה התוכניות בעתיד? גם כן להיות משהו אולי בתחום הזה של מדינאי כזה או אחר, או שאתה עדיין רוצה להישאר ילד? הוא עדיין ילד. טוב, יפה, אנחנו מחכים לכם שתבואו לבקר פה בארץ. מחכים לכם בקוצר רוח. מגיעים כל קיץ. יפה מאוד. יאללה. יפה. תרימו טלפון, תשלחו מכתב. תשלחו על עצמכם, תשלחו מכתב בדיוק. תודה רבה שדיברתם איתנו הבוקר הזה. איתן, כל הכבוד, יישר כוח, זה מקסים. תודה רבה. תודה רבה.